ומתכבד להזמין את יוזמת הדיון, חברת הכנסת זהבה גלאון. בבקשה, גברתי. לאחר מכן מספר הצעות לסדר-יום מפי חברי הכנסת דב חנין, ראובן רובי ריבלין ורות קלדרון. המשיב הוא השר עוזי לנדאו. בבקשה? בשם שר החוץ. בשם השר בנט. מה קשור? אדוני היושב-ראש, אדוני היושב-ראש, אני רוצה להודות לך על הדברים החשובים שלך. אני רוצה להודות לחברי השר לשעבר יאיר צבן, שיושב כאן ביציע האורחים ובעצם היה הראשון מטעמה של סיעת מרץ שהעלה את הנושא לדיון במליאת הכנסת. אחר כך יוסי שריד, חיים אורון ג'ומס, והדבר החשוב שאני חושבת שצריך לציין, שהמאבק הזה להכרה בטבח העם הארמני הוא לא מאבק רק של מרץ, הוא מאבק חוצה מפלגות, ימין ושמאל. חברי חבר הכנסת רובי ריבלין, השרים לשעבר מרידור, בגין, הדברים הנוכחים שלך, אלקין בזמנו. ואני רוצה לומר, יושבים כאן נציגי הקהילה הארמנית, בכירי הקהילה הארמנית, אני מודה, אני לא יכולה להזמין אותם יותר למליאת הכנסת. זאת צריכה להיות השנה האחרונה שאנחנו יוזמים את הדיונים האלה. בשנה הבאה, ב-2015, אפריל 2015, העולם יציין 100 שנים לטבח. הגיע הזמן שאחרי 99 שנים מדינת ישראל תכיר בטבח העם הארמני. ואני מאוד מזדהה עם הדברים שלך, אדוני. אין בהכרה זו משום כרגע התאמרות או ניסיון לסכל את היחסים שלנו עם הטורקים. היחסים עם הטורקים הם מאוד מאוד חשובים למדינת ישראל, אלה יחסים אסטרטגיים למדינת ישראל. אבל אין בזה, ואני בעניין הזה קוראת לממשלת ישראל, ואני מקווה שהדברים שישמיע כאן השר לנדאו יהיו שווים בערכם לדברים שנשמעו לגבי הדיון הקודם. הגיע הזמן שממשלת ישראל לא תקריב את ההכרה הזו על מזבח אינטרסים מזדמנים. זאת אומרת, כל פעם זה יש איזו קוניקטורה מדינית אחרת. פעם אנחנו בעד היחסים עם הטורקים, אז אנחנו לא מכירים בארמני, ופעם יש את פרשת המרמרה, אז אנחנו מנסים לקיים דיונים לטובת הכרה בטבח העם הארמני. ואני רוצה לומר, אדוני, אנחנו ציינו כאן בכנסת רק לפני כשבוע, באמת בטקס מרגש ורב רושם, לכל איש יש שם, אנחנו ציינו את השואה, אני לא משווה, אבל אני אומרת, רבים מכאן, מהיושבים במליאת הכנסת, הם אנשים שהם דור שני לניצולי שואה, וכעם שעבר את השואה וחווה את זה על בשרו, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו את המשך הניכור וההתעלמות ושיקולים שהם לא שיקולים ענייניים בהכרה בטבח העם הארמני. ולסיכום, עוד דבר אחד. אני חושבת שבממשלת ישראל שפשפו את העיניים בתימהון כשלפני כמה שבועות, לקראת, אני חושבת שוב זה היה אולי יום לפני 23 באפריל, ארדואן אמר, אני רשמתי את הציטוט, אז אני רוצה לדייק, אני רוצה להביא את הציטוט המדויק. רגע, ברשותכם, אני אמצא את הדף הזה, וגם אני לא רואה בלי משקפיים, אז זה ייקח לי עוד שנייה ברשותכם. למרות שיש לי אותיות גדולות. הודעת התנחומים שפרסם ראש ממשלת טורקיה ארדואן. עכשיו אני יודעת שהקהילה הארמנית לא מסתפקת באמירה הזאת, ובצדק אינה מסתפקת. תודה. איזה חמוד, חברי חבר הכנסת אילן גילאון. הביא לי את המשקפיים, תודה. חשש מתקרית בינלאומית. נכון, שלא... בדיוק. תודה, אוקיי, אוקיי. אני ממש מודה לך. זהו, ראש ממשלת טורקיה ארדואן הביע צער על רצח העם הארמני, והוא אמר, אני מצטטת, כולנו סבלנו, והוא קרא להכרה צודקת, אנושית ומצפונית, זה המשך ציטוט, בסבל המשותף של הטורקים והארמנים שנרצחו בשנים אלו. עכשיו, זה לא מספיק, גם אני חושבת שזה לא מספיק, אבל אני תוהה מה
תגיד עכשיו? ולכן אני מודה שכששאלתי מה קשור השר בנט, עם כל הערכה לשר בנט, שר החוץ, ויש לי באמת הערכה רבה לשר לנדאו, אז אני מקווה שהדברים שלו משקפים את עמדת... בשם השר בנט הייתי אמור לשים לשעה הקודמת. הבנתי, אוקיי. אני מוטרדת, כי באמת הרבה מאוד שנים ממשלת ישראל בחרה לאמץ את העמדה הטורקית. אנחנו יודעים את זה. ותמיד התירוצים היו, התנאים הפוליטיים לא הבשילו, זו סוגיה להיסטוריונים, אתם מכירים את האמירה הזו, ובכלל מה יהיה גורל היחסים עם טורקיה, תמיד רצו לגלגל את הפוח האדמה הלוהט הזה. ואנחנו טענו תמיד, ההכרה הזו היא כל כך נדרשת, היא כל כך נחוצה, אין בה התרסה כנגד הממשל הטורקי. ולכן אני רוצה לומר, אדוני השר, שאני מצפה שהתשובה של ממשלת ישראל היום תהיה שאנחנו מבקשים הכרה שכנסת ישראל, ממשלת ישראל בראש ובראשונה, מכירה בטבח העם הארמני. אני רוצה שבשלב הזה יתאפשר דיון פתוח, אולי בוועדת החינוך של הכנסת, לא כמו בפעם הקודמת שהעבירו את הדיון לוועדת החוץ והביטחון, ומי שהיום הוא שר החוץ שימש כיושב ראש ועדת החוץ והביטחון וקבר את הדיון ולא קיים את הדיון, כדי שבפעם הבאה... מה? לא, ליברמן היה אחר כך שר, היה יושב ראש ועדת, תאמין לי, אני רדפתי אחריו הרבה זמן, כדי שהוא יקיים את הדיון, והוא קבר את זה, אתם יודעים, היו אינטרסים אחרים. אני חושבת שלקראת השנה הבאה, לא יכול להיות שעד אז, עד השנה המאה, אנחנו לא נעשה כאן כנסת ישראל מהלך דרמטי, ואנחנו יודעים שיש היום במקומות בעולם, עדיין מתקיים טבח עם במקומות שונים בעולם, וזו החובה המוסרית שלנו, כדי למנוע הישנות של טבח עם בעתיד, להכיר בטבח העם הארמני. תודה רבה. תודה.